שלום חברים, אז האם לכבד את האויב? יש לך אויב, האם לכבד אותו או לא לכבד אותו? אתה יוצא לקרב, אתה מול אויב, אתה רוצה לנצח אותו, האם לכבד אותו או לא לכבד אותו? אז מה התשובה? התשובה היא שתלוי מה הכוונה לכבד אותו. אם אנחנו אומרים לכבד אותו במובן של להעריך נכון את הכוח שלו, אז צריך לכבד את האויב ולא לזלזל בו. מה הכוונה? יש בן אדם שהוא עולה לקרב והוא מזלזל בכוחו, שהוא מזלזל באויב במובן שהוא מזלזל בכוחו של האויב. הוא אומר, עזוב, הוא חלש. הוא לא... הוא אומר, אין, לא צריך להתכונן, לא היה כלום, אין כלום, כל מיני כאלה. ובעצם הוא מזלזל בכוח של היריב שלו. הוא לא מכבד את הכוח של היריב שלו. הוא לא מבין שמולו יכול להיות שיש פה מישהו חזק, שאתה חושב שהוא חזק, הוא הרבה יותר חזק כמה שאתה חושב. אז במובן הזה צריך לכבד את האויב, שזה אומר צריך לדעת שיש מולך אויב חזק, וכמה שאתה חושב שהוא חלש, יכול להיות שהוא יותר חזק כמה שאתה חושב. במובן הזה צריך לכבד את האויב. אבל למושג לכבד את האויב יש עוד פירוש. מה הפירוש השני? הפירוש השני הוא להתייחס לאויב בכבוד. תכבד אותו, תחמול עליו, אל תדבר עליו לא יפה, תתנהג עליו בנימוס, תתפייס איתו, תעשה איתו שלום, תדבר אליו בכבוד, כל מיני כאלה. זה כמובן שצריך לא לעשות, לא לכבד את האויב, אסור לכבד את האויב. אם אתה רוצה לעשות עם מישהו שלום, תעשה איתו שלום. ברגע שהחלטת שאתה יוצא למלחמה, הוא אויב שלך. אויב לא מכבדים, אויב מכבדים אותו בזה שהופכים אותו לכבד. אוקיי, כבד אבז, כבד אויב, מה שבא לכם. לכבד אותו, להפוך אותו, לשים אותו על האש, ולכבד אותו לאכול את עצמו על האש. אוקיי? מה שאני בא להגיד חברים, כשמישהו יוצא לקרב, זה הגיוני לכבד את האויב במובן של לכבד את הכוח של האויב, לא לזלזל בכוח של האויב, לא להגיד הניצחון שלנו וללכת לישון. אוקיי? במובן הזה אתה צריך לכבד את האויב ולהבין שאל תזלזל בכוחו של האויב. אבל מצד שני אתה צריך לזלזל באויב. כי אם אתה מכבד אותו, אם בתוכך יש יראת כבוד כלפי האויב, אם אתה רואה בו דמות נערצת, אם אתה רוצה להיות כמוהו, אם אתה מעריך אותו, אם אתה... מה שזה לא יהיה, אתה כנראה לא תלחם בו בכל הכוח, כי אתה מכבד אותו. אתה שם אותו מעליך, בתוך המוח שלך אתה שם אותו מעליך. לכן כאשר אתה רוצה להילחם במישהו, אתה צריך בראש שלך להשפיל אותו. מה זה אומר להשפיל אותו? להתייחס אליו כמו לזבל, כמו לאפס, כמו לכלום, כדי שאז אתה רגשית מצפונית, אתה יכול לעשות הכל כדי לנצח אותו. עכשיו יכול להיות שהאסטרטגית כלפי חוץ אתה צריך לכבד אותו כדי להרעיל אותו. לדוגמה, נגיד שיש לך אויב שאתה כלפי חוץ משדר לו שאתה מכבד אותו, ואז אתה מעמיד פנים, ואז נגיד אתה נוקם בו איזה משהו כזה, כן? יכול להיות כזה דבר. אבל בלב שלך אסור לך לכבד אותו. אם אתה מכבד, אם אתה מתייחס בכבוד לאויב שלך, אתה כנראה לא תנצח. ולכן חברים, האם לכבד את האויב או לא? תלוי במשמעות של המילה לכבד. עכשיו, אם אתם רואים מישהו שמכבד את האויב שלו, שמתייחס בכבוד לאויב שלו, אתם יכולים לאמר על זה שהוא כנראה לא ינצח בקרב. ותחשבו על זה. מידע נוסף אפשר להיכנס לאתר, לכתוב לכבד את האויב, איך לנצח אויבים, איך לנצח בוויכוחים, כל מה שעולה בדעתכם ולקבל מידע נוסף, שיהיה בהצלחה.